בעל תשובה שרוצה לחזור בתשובה. יאללה, נו, גם אתה, נהיה לי דוס עכשיו, מה אתה, טמבל אתה? הנה, אתם רואים את אורי, השם ישמור אותו, מספר לי, הוא גר בהוד השרון. אז הוא, פעם היה לו טלטלים, ככה. היה בהודו, ועד כו, 27 ומאה מדינה. אז היה בכלל, מה לא ולתורה, הוד השרון זה שם, השם יעזור, אומר לי הרב שם ביום חול, מעשהו כי בחול מעשהו בשבת, הכל פתוח, חנויות, הכל, השם יחזיר אותם בתשובה, שמירה. הוא אומר, אחד, נלך ברחוב, אישה אחת שהכירה אותי, חילונית, באמצע הנסיעה, עוצרת את האוטו בצד הכביש, ניגשת אליי. זה אתה? מה, השתגעת, חזרת בתשובה? אתה לא נורמלי. חזרה לאוטו, סגרה את הדלת, והמשיכה לנסוע. ירדה למחות. מצוות עשה מדאורייתא, מצווה למחות. אז היא הקימה, מצוות מחאה. אתם שומעים? צוחקים עליך. בסדר, שתצחק. מה, בגלל לך אני אעצור את החיים שלי? תראה לך שאחד הבא אליך וצוחק עליך. מה, אתה נוסע לעוד? חפיית, אני נוסע לעוד. אני שואל אותך לאן נסוע. שימו לב, בעניין העולם הזה אף אחד לא מתייחס לאף אחד. מגיעים לעולם הבא, הוא צחק עליי. הוא אמר שאני דוס. תהיה דוס, תהיה ווינדוס, משנה מה תהיה. תהיה בן אדם, אכפת לי ממך, מה אני רואה אותך בעיניים. הוא עושה קוקו ברחוב, הוא עושה חשבון למישהו שיצחקו על הקוקו שלו. הוא עושה עגיל, הוא עושה חשבון למישהו שיגידו עד לעגיל. הוא שם נזם באף, הוא קדח בגבה, הוציא מהצד השני, שם בורג עם דיבל. הוא שאל מישהו, אכפת לו מה יגידו. הוא עשה קעקוע על כל היד שלו כמו איזה מחרבת. אכפת לו מה יגידו. פתאום מגיעים לתורה, הוא צחק עליי. תגיד לי, מה נהיית בנקבה, נהיית בחורה, נהיית ילדה, מה נהיית? שיצחק עד מחר, מה אכפת לי ממך? הדודים שלי, שהם ישמור אותם, כולם היו חילונים. כל המשפחה הייתה חילונית. אף אחד לא ידעתי, חוץ מהמשפחה שלנו, אין אף אחד לא ידעתי. רק אצלנו חזרו בתשובה. והיו צוחקים עלינו, ובזים לנו, ועורדים עלינו, ו... עליי ועל זה, מה אתם בישיבות, מה יצא ממך, מה תאכל, מה תשתה. אמרתי לכם, הדדים דווקא נראים הרבה יותר טוב מהחילונים, כל אחד בלעין הרע. כולם גדולים? כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים, כולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה.